שאלה מספר 13. כן. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Donc, Aleph, למה אתה מתכוון? בית, מה דעתך? גימל, מה אתה מתאר לעצמך? התשובה הנכונה. כן. אלף, למה אתה מתכוון? מה אתה מתאר לעצמך? זאת אומרת, כסקו תו... כסקו תו תימג'ין. כסקו תו תימג'ין. זה פסה. זה פסה כסקו תו ודיר פרלה.